ליהודי רומניה הייתה השפעה חשובה להיסטוריה של ארץ מולדתם. מריאן מרום מביא בפניכם את המורשת היהודית ברומניה. אישים יהודים והשפעתם על רומניה. איסק יעקוביץ' לודו, פובליציסט וסופר רומני-יהודי. איסק יעקוביץ' לודו נולד ברביעי לנובמבר 1894 בעיר יאש, במשפחה של יהודים עניים. איסק התחיל ללמוד בתיכון בשנת 1904, אך לא היה יכול להמשיך יותר מארבע שנות לימוד. נאלץ לנשור עקב מחסור בכספים. בגיל 14 התחיל לעבוד במשרה פקידותית והמשיך לקרוא והפך לאוטודידקט. בגיל צעיר איסק לודו נמשך לעולם העיתונות ובנה לעצמו קריירה. בגיל 19 איסק לודו, שעתיד לחתום על כתביו כיוד לודו, מפרסם מאמרי בחורה במגזין שגם מוציא לאור בעצמו, ובמקביל עסק בפעילות פובליציסטית ענפה ואינטנסיבית במספר רב של עיתונים וכתבי עת. לודו היה מתקן שגיאות לפני הדפסה בעיתונים כמו ישול והדעה, אופיניה, כדי להתקדם ולהיות עורך של לא מעט פרסומים ברומניה החל משנת 1915. בשנות ה-20 של המאה הקודמת, לודו עבר להתגורר בבוקרשט והקים את אדם, שהיה כתב עת תרבותי שהתמקד בנושאים יהודים, הפונה במיוחד לקוראים יהודים, והגיליון הראשון שלו הופיע ב-18 למאי 1929. לודו ניהל את הכתב עת הזה בין השנים 1929 עד 1936, ובמהלכן היה מפיץ חשוב של התרבות היהודית ברומניה, ופרסם תרגומים מסופרים יהודים. בכתב העת אדם כתבו גם סופרים לא יהודים, קמיל פטרסקו, פאול זריפופול, גלה גלקטיון, טודור ארגזי, אוג'ן לובינסקו, וגם סופרים יהודים כמו אורי בנדור, מיכאל סבסטיאן, פליקס אדרקה, אוג'ן רילג'יס, מקס בלכר, יון קולוגרו, איסק פלץ, אילר יבורונקה ועוד. פרסמו בכתב העת אדם תמונות וציורים גם אמנים פלסטיים כמו מרצ'ל ינקו, ברונה פוקס, יוסיף ברמן ואחרים. לודו היה פעיל בחוגי ספרות סמלים בתקופה בין שתי מלחמות העולם. בשנות עליית הפשיזם פרסם לודו מספר רב של מאמרים שחשפו את הפרצוף האמיתי של משטרו של היטלר ואת הפוליטיקה של המדינות הפשיסטיות. לודו העביר ביקורת חריפה נגד האנטישמיות של התקופה ברומניה. ב-1934 לודו פרסם חוברת נגד הפרופסור באוניברסיטה נאי יונסקו, שהיה המנהיג האידיאולוגי של הלגיונרים הרומנים. למרבה האירוניה, הסופר והמחזאי היהודי רומני מיכאיל סבסטיאן תמך במנטור שלו נאי יונסקו, אבל אחרי שנה ב-1935 נאי יונסקו, בהקדמה שכתב לרומן של מיכאל סבסטיאן מזה 2000 שנה, דדו מידן, חשף את הדוקטרינה האנטישמית שלו והצדיק את הביקורת החריפה שלודו הטיל עליו. אף סבסטיאן הבין אז את הטעות שלו כשהחשיב את יונסקו למנטור. לודו כסופר טיפח במיוחד את האפקט הקומי בספרות. ניתן לומר שכתב סטירה בסגנון והשפעה של הסופר היהודי הנודע שלום עליכם, שאותו גם תרגם מיידיש לרומנית. בתקופה לפני מלחמת העולם השנייה, לודו כתב ופרסם ספרים רבים, כגון יהודה צריך לסבול כי הוא סובל, המשיח יכול לחכות ועוד. בזמן השלטון של אנטונסקו, לודו נכלל ברשימת הסופרים היהודים האסורים ברומניה. השלטון הקומוניסטי והאקלים הפוליטי של שנות ה-50 וה-60 אפשרו ללודו לפרסם את מרבית כתביו ותרגומיו. לודו השתמש בתשוקתו לפולמוס בכתיבת רומנים,
שבהם יכול היה להפעיל את הלהט והסרקזם שלו בהצגת אירועים פוליטיים. לודו בתקופה הזאת כתב ופרסם רומנים סאטירים ופמפלטים כמו אדון הגנרל מושל, דומנו ג'נרל גוברנזה, שעבורו ב-1953 קיבל את פרס המדינה, לואה של זאב גורה דלופ, משטר של מצור סטרה דה סדיו, המלך פלליבוס, המציל סלווטורול, הגדוד האחרון אולטימו בטליון. ספרים אלה מציגים כרוניקה סאטירית של החיים הפוליטיים בהשפעת התחושה האופורית של רומניה הגדולה בתקופה בין מלחמות העולם, של השחיתות הנרחבת ברומניה, של הריגול על ידי מעצמות זרות, של הניסיונות להפוך את רומניה למדינה פשיסטית, של ההכנות למלחמת העולם השנייה ושל הכישלון הקולוסלי של אנטונסקו בהשתתפותו במלחמה ביחד עם גרמניה הנאצית נגד הסובייטים. סופר פורה בעל חוש עיתונאי וסטירי חסרי תקדים, רגיש למציאות סביבו כיהודי ברומניה, איסק יעקוביץ' לודו הלך לעולמו בבוקרסט ב-23 למאי 1973 בגיל 79.